אוקיי, התקלות תוקנו, אנחנו חוזרים למקום שבו עצרנו. אמרנו שכאשר x שווה למינוס אלפית, כלומר, אנחנו מתקרבים יותר ויותר ל-0 מהצד השלילי, אז f של x שווה למינוס 1,000, נכון? אפשר לראות שככל ש-x מתקרב ל-0 מהכיוון השלילי, אנחנו מקבלים מערכים שליליים יותר ויותר רחוקים מ-0. רואים? אם נמשיך למינוס 0.0001, נקבל מינוס 10,000, ואז מינוס 100,000, ואז מינוס מיליון, וכן הלאה. ככל שנתקרב יותר ויותר ל-0, באותה צורה, כשבאים לצד השני, מה קורה? כאשר x שווה ל-0.01, נקבל 100. ומה קורה כאשר x שווה ל-0.001? נקבל 1,000. כלומר, כשאנחנו מתקרבים ל-0 מהצד השלילי, אנחנו מקבלים מערכים שליליים יותר ויותר גדולים, בערכם המוחלט כמובן. וכשאנחנו מתקרבים מהכיוון החיובי, אנחנו מקבלים מערכים יותר ויותר גדולים, חיוביים. נסרטט גרף ונקבל מושג, כי זה גרף שחשוב להכיר. הנה ציר X, והנה ציר Y. כעת נעבור לצבע אחר. אז כאשר X הוא שלילי ורחוק מאוד מ-0, כלומר, כשהוא ממש שואף למינוס אינסוף, הגרף שואף ל-0 במספרים שליליים. ואז, כמו שאנחנו רואים מהטבלה, כשאנחנו מתקרבים ל-x שווה 0, יש לנו שאיפה אסימפטוטית למינוס אינסוף. רואים? ובאופן דומה, מהכיוון החיובי, אם נלך ממש רחוק ימינה, הגרף שואף ל-0, אבל במספרים חיוביים. וכשאנחנו מתקרבים ל-0, הגרף עולה בצורה חדה לפלוס אינסוף. אף פעם לא ממש מגיעים ל-x שווה 0. אז בואו נכנס עכשיו סימון חדש שכדאי שתכירו. זה נושא לשיעור שלם. הגבול, כאשר x שואף ל-0 מהכיוון החיובי, 0 פלוס, זה משמעות של הסימון הזה, של 1 חלקי x, כלומר, כאשר x שואף ל-0 מהכיוון החיובי, מצד ימין, אז זה שווה לאינסוף. כמו כן, יש לנו את הגבול, כאשר x שואף ל-0 מהכיוון השלילי של 1 חלקי x. הסימון הזה פשוט אומר לנו שאנחנו מתקרבים ל-0 מצד שמאל, מצד הזה. מה קורה אז? ובכן, זה שווה למינוס אינסוף. אנחנו מקבלים כאן ערך שונה עבור הגבול מצד ימין ועבור הגבול מצד שמאל. אז הגבול הוא בעצם לא מוגדר. כמו אפשר להגיד שמצד ימין הוא אינסוף ומצד שמאל הוא מינוס אינסוף, אבל צריך ששני הערכים יהיו אותו דבר כדי שהגבול יהיה מוגדר. אז נרשום undefined, לא מוגדר. נפתור תרגיל נוסף. עכשיו אנחנו יודעים איך לפתור את הבעיה הקודמת, אז נשאל מהו הגבול כאשר x שואף ל-0 של 1 חלקי x בריבוע. הפעם נסרטט ישר את הגרף. הנה ציר x, הנה ציר y. הפעם לא משנה מה הערך שנציב ב-x, נקבל ערך חיובי, נכון? בגלל שאנחנו מעלים בריבוע. נבנה שוב טבלה בעצם. שוב, ברור שאי אפשר להציב 0, כי נקבל 1 חלקי 0 שהוא ביטוי לא מוגדר. אז כאן יהיה 1 חלקי x בריבוע. כאשר x שווה ל-0.1. 0.1 בריבוע יוצא 0.01, 1 חלקי זה מביא 100. ובתה צורה ניקח את מינוס 0.1, נעלה בריבוע נקבל 0.01, 1 חלקי זה שוב 100, נכון? כלומר, גם עבור ערכי x שליליים וגם חיוביים,
נקבל ערכים חיוביים של הפונקציה. ובאותו אופן, כאשר x שווה ל-0.01, ערך הפונקציה הוא 10,000. וב-x שווה למינוס 0.01, נקבל שוב 10,000, נכון? בגלל ההעלאה בריבוע. אז הגרף הזה, אם נחזור לסרטט אותו, ואם יש לכם מחשבון גרפי, אתם יכולים לשחק עם זה, צריך לראות משהו כזה. מהכיוון השלילי הוא שואף לאינסוף, אפשר לראות את זה, כשאנחנו מתקרבים יותר ויותר לאפס, מהכיוון השלילי, הגרף שואף לאינסוף, וכשנתקרב מצד החיובי, בעצם יש לנו גרף סימטרי. אולי הוא, אפילו הוא לא נראה כאן ממש סימטרי, גם הצד הזה הוא שואף לאינסוף. אז זהו מקרה שבו הגבול, לים, נחליף צבע, לים, כאשר x שואף לאפס משמאל של 1 חלקי x בריבוע, שווה לאינסוף. והגבול, כאשר x שואף לאפס מימין של 1 חלקי x בריבוע, הוא גם אינסוף. כשאנחנו מגיעים מצד שמאל, זה הולך לאינסוף, נכון? וכשאנחנו מגיעים מצד ימין, שוב הגרף הולך לאינסוף. כלומר, הגבול באופן כללי שווה לאינסוף. וכאן אנחנו מגיעים למשהו מרגש בתחום של גבולות. זו הפעם הראשונה שאינסוף הוא תשובה לגיטימית לבעיה. זה די מלהיב באיזושהי רמה מטאפיזית. בכל מקרה, נפתור עוד בעיות בשיעור הבא. כי תמיד אפשר לפתור עוד ועוד בעיות. ובעוד כמה שיעורים נגיע גם להגדרה המתמטית המקיפה והמדויקת של מושג הגבול.